אפשר למחות כפיים בזה. אני חייב להגיד לכם שאני ממש אוהב את הפוזה הזאת של היטלר, אני מרפסת, זה עושה לי חלק. לפני שאני מכיר, לא שרוצה להגיד כמה דברים. עמית הוא עמית צור, הוא בן שני באמצעי, נאמה לבית ליברמן, ובן לבית ורשבסקי, והוא אח אמצעי לאחיו הבכור עומר שממנו יש לו אחיינית, ואח אמצעי לאחיו הקטן עודד, שגם לדנית כמון יש אח קטן בשם עודד, והוא בן שני מתוך השרבנים של הוריו. עכשיו לא ידעתי. לפני שאני מתחיל, מי שהיה פה בהופעה שלי בעבר שירים כעד בבקשה? אני ממש ממש מתנצל על חוויה שעברתם. דבר שני, הרבה אנשים העירו לי על העניין הזה שאני עדיין מופיע עם דפים, סתם. הרבה אנשים העירו לי על זה שאני עדיין מופיע עם דפים ואני רציתי להסביר את זה. אני יכול לעשות חזרות במשך שעות בבית, לשנות הכל באפה, לבוא מוכן עם ביטחון עצמי, ואז לבוא ולראות אנשים וקהל, וזה נורא נכון ומלחיץ. אז בגלל זה אני אחר נעזר בדפים. הבעיה היא שהפחד במה הזה הוא משתק והוא גורם לבלאקאוט, ובהופעות הראשונות מה שעשיתי זה פשוט טריק המוכר של לדמיין את הקהל בעירום, וזה עזר באופן חלקי. אבל וואלה, אני פרפקציוניסט, ואני צריך שדברים יעבדו באופן מושלם, ולכן אני עדיין ממשיך להופיע עם הדפים, שאתם אולי חושבים שמופיע עליהם הטקסט של ההופעה, אבל בעצם יש פה תמונות היום של כל אחד ואחר מכם. אני חושב שאני נהדר בפרקנות קצת, אתם ממש טוב. אוקיי, אתם שמעתם שההרצאה של דיכטרובסקי הגיעה למיליון צפיות היום? ההרצאה של גרי רובסקי, כמו שאמרתי, הגיעה למיליון צפיות, מתוכם רק 900,000 זה טבעונים שנכנסים לבדוק כמה צפיות יש כל הזמן. זאת הרצאה שעשתה פה מהפכה מאוד גדולה והביאה לחסולה כמעט מוחלט של תעשייה שנסתרת מעיני רוב הציבור, אני מתכוון תעשיית סימניות כמובן. אגב, סליחה שאני... מי שעוד לא ראה, יש גם עכשיו כרטיס ביקור של הופעה. תודה רבה. כשאתם ניגשים לטפל בן אדם היום, אתם יכולים לתת לו לבחור, הוא יכול לבחור בו כרטיס כחול ולצאת מהמטריקס, והוא יכול לבחור בו כרטיס כחול ולצאת אידיוט. הוא גם יכול לבחור בו כרטיס הירוק ולצאת מידיוט. צבאי עם הכרטיס הירוק. נכון מאוד, אושרי. האמת היא, כי במכנס הוא יוצא משהו, אתם יוצא? האמת היא שאותי גרי רובסקי ממש עכשיו, היי, וואו! האמת היא שאותי גרי... אתה רוצה להיכנס אליי כמו חודשים מסוימים? אני ברשימה שלא מתפסדים! אני רוצה שבואי... אני רוצה... היי, וואו! האמת היא שגרי רובסקי ממש מבאס אותי ואני אסביר את הדבר. היום... אתם מוכנים לסתום את הפה שלכם? היום כשאתם שואלים בן אדם מה גרם לך להפסיק לאכול בשר, הוא יגיד לכם גרי רובסקי. פעם, לכל אחד היה את הסיפור הנורא דרמטי ומרגש על הרגע הזה בעדות שבו הוא מבין שבשר זה בעצם היה פעם בעל חיים. ואני רוצה לספר לכם את הסיפור האישי שלי. זה היה ביום שבו אמא שלי ניסתה להאכיל אותי בניוט הדמיונים. הבנתי שזה ממש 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 לא בסדר מה שמלוללים את תפוחי האדמה המסכנים האלה. סתם לא. זה היום שגרתי, צהריים, אמא עובדת בבית, מתגנת שניצלים, ופתאום באמת נורא סקרן אותי מאיפה השניצל מגיע. אז שאלתי אותה. שאלתי אותה מאיפה השניצל מגיע.
מגיעה. בהתחלה היא כמובן ניסתה להתחמק, כי הורים לא אוהבים לספר לילדים את האמת. בסוף לא הייתה לו ברירה, והודתה שזה מתרנגולת. שאלתי אותה, מתרנגולת אמיתית? אמרה לי כן. שאלתי אותה, הורגים אותם? אמרה לי כן. התחלתי לבכות, לצרוח, להשתולל. לקחתי את הצלחת וריסקתי אותה על רצפה. זוכר שאימא שלי נורא נורא כעסה באותו יום, היא הורידה לי את הסינר, היא שלחה אותי לחדר, היא אמרה לי שהיא ממש מאוכזבת ממני ושהיא הייתה מצפה ממני להתנהגות טיפה יותר בוגרת בגיל 32. השניצל, כן, משרים יותר. השניצל כאמור לא מגיע מעץ השניצלים, אבל למרות זאת יש אנשים מבוגרים שחושבים שדגים צומחים על עצים כנראה, אחרת לכו תסבירו את כל אלה שקוראים לעצמם עצים חונים ועדיין אוכלים דגים. צריך לשרוף אותם. צריך לשרוף אותם, כן, זה בעיה שכל כך ברור שדג זה לא צמח. דג זה יצור חי, הוא מלא תכונה, רגש, כספית. ויש פה פתגם מפורסם שאומר, תנו לאדם אני דג, הוא יסבל לארוחה אחת. אבל למדו אותו לדוד, הוא יחטוף הרעלה כספית לכל החיים. אם יש לכם סכמות הפעלה, אני תכף יורד פה ומחיץ קצת את המשיבים. לא, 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 סבבה. יש את האתגר של גרי המפורסם עם התינוק בעריסה, אתם בטח מכירים את זה. אני נורא אוהב להציג את זה בפני אנשים, לבוא אליהם ולהגיד להם, קחו תינוק בן שנתיים, שימו אותו בעריסה עם ארנבת ועם תותי עץ שחורים. אם הוא בוחר לאכול את הארנבת ולשחק עם תותי העץ, כדאי שתכינו את מכונת הכביסה שלכם כי זה הולך להיות ממש ממש מלכלך. עכשיו, כמו שאמרתי, גרי רוסקי הגיע למיליון צפיות ביוטיוב ויש הרבה מאוד אנשים שחושבים שהוא מיצה את הפוטנציאל שלו. אני לא מסכים איתם. ההרצאה יכול מאוד להיות שהיא מיצה את הפוטנציאל שלה, אבל מגרי רוסקי יגיד שאפשר להפיק עוד הרבה מאוד תועלת. ולכן בימים אלה ממש אני עובד על מחזמר על חייו. אני אשמח לתת לך עם פרומו קצר מתוכו, אם לא מפחדתם. זה עולה שחש. רבים מהתיאטרון הלאומי גאה להציג. רמי ברוך הוא גרי רוסקי בגרי, מחזמר הטוב ביותר שתראו אי פעם. בואו נרקוד עם הייתי ההיפ-הופ שכבשו את הרחובות, אכלו את הסנאי, אוהב בשר, אוהב את זה, מודה באשמה. גבינה על הבשר, עם בשר, עם גבינה, גבינה כפולה, תוסף את הגבינה. בואו נרקוד בשירים שריגשו מדינה שלמה. תנו לי בטטה ואני אדם מרושם. בגלל זמות מן הארונים. בלדה לתאים סומטיים. בואו עוד היום לראות את גרי, המחזמר הטוב ביותר שתראו אי פעם, בליווי מקהלת ילדים שרים לגרי, ועם כוריאוגרפיה של אתי פולישוק, עשרה קוזן חלה מגיעים בטישרט לבנה בראש מגולה. כמו על ההרצאה עצמה, גם על המחזמר, יש הרבה מפורסמים שראו וממליצים לראות אותו. אבי גלעד למשל אמר, המחזמר הטוב ביותר שראיתי, מהיום אני לא אוכל את החיות. חמודות. עופר ונגרטן, עם פרפר נחמד, אמרה, אם רק הייתי יודעת אז את מה שאני יודעת היום, היינו יכולים לצלם עוד הרבה מאוד עונות של פרפר נחמד עם פרפר. מנחם בן אמר, חייבים להפסיק להרוג בעלי חיים. סטייקים. יום אחד בא אליי מישהו ואמר לי, אחי, שמע, אני רוצה לעבור לטבעונות, מה אני צריך לדעת, מה אני צריך לאכול, מה חשוב? אמרתי לו, עצור שנייה. לפני האוכל, אתה צריך להכיר את חברך ועדה שטוב ביותר, טוב בטל מעקב בפייסבוק, אני מזדבק לו הרבה, סליחה עליי. הוא אומר לי, כן, אבל אני חושב שאני אעבור לטבעונות ולא יישאר לי מה לאכול. אמרתי לו, למה שלא יישאר לך מה לאכול, יש שפע עצום בטבע. אז הוא אומר לי, מה למשל, מה אתה אוכל? מה הבעיה? יש תחינה עיונה, תחינה אחווה, תחינה הנסיך, תחינה ירושלים. אני אמרתי, זה מה שאתה אוכל כל היום, תחינה? אמרתי לו, מה פתאום? יש גם חלווה. חלווה הנסיך, חלווה ירושלים. תחינה כאמור, כידוע לכם, זה המאכל האהוב ביותר לטבעונים. קחו לנו הכל, אבל אל תיגעו לנו תחינה. לעמית, אתה אוכל סינינה. נכון. בכל מקרה, כמו שאמרתי, טחינה זה המאכל האהוב לטבעונים, קחו לנו הכל, אבל אל תיגעו לנו בטחינה. וזה בדיוק מה שרפי גינת עשה לפני חודשיים, שהוא שידר תחקיר הטחינה הגדול בקולבוטק. ואני רוצה להגיד לכם שאני פתחתי את הטלוויזיה באותו יום, בתשע בערב, על ערוץ 10, ונדהמתי לגלות שמשקרים לנו, שמוכרים לנו מוצרים שלא מקיימים את מה שהם מבטיחים, ואז הסתיימו הפרסומות בתחיל קולבוטק.
עוד מקרה שמישהו שאל אותי מה נשאר לי לאכול, ואני כאילו את התשובה הרגילה, פירות, ירקות, דגנים, אגוזים, קטניות, אגוזים, ואז הוא אומר לי, רגע, אגוזים זה לא טבעוני, אגוזים זה מסנאי. הבן אדם אשכרה האמין שאגוזים, שסנאים מטילים אגוזים. אני רוצה להגיד לכם שהמצפון שלי נקי כי אני קונה רק אגוזי חופש, לא יודע מה. יש למצפנים האלה שכבר מבינים שלאכול מוצרים מהחי זה לא בסדר וזה לא מוסרי, אבל עדיין הם יצרכו ביצי חופש וכל מיני גבינות עיזים ממשקים משפחתיים. ויום אחד ניגש אליי מישהו ואמר לי, שמע, אני 99% טבעוני, אני רק צורך עדיין ביצים אורגניות. אמרתי לו, מה זה משנה שהן אורגניות? עדיין בסופו של דבר יש פה פרוחים, זכרים שמשמידים אותם ומשליכים מדיוק 15,000 מהם בשקית זבל. אז הוא אומר לי, כן, אבל שקית זבל מתכלה. אבל הכי נורא בעיניי, זה אנשים שכבר היו טבעונים, שהם התחברו לאידיאולוגיה שכבר היו שם, חזרו לאכול בשר. פגשתי אחד כזה לאחרונה. הוא אומר לי, ניסיתי להיות טבעוני, באמת, הייתי טבעוני חודשיים, לא החזקתי מה. אמרתי לו, מה קרה, תעשה מה לאכול? אז הוא אומר לי, לא, האוכל היה מעולה. אז אמרו לו, אז מה בכל זאת? חפירות בקבוצות שלכם בפייסבוק, זה הדבר. הוא צודק, הקבוצות של הטבעונים בפייסבוק זה הדבר הכי נוראי שיש. אני עוד זוכר את הימים, לפני 3 שנים, לפני המהפכה של גרי וורצקי, הייתה קבוצה טבעונית אחת, אבל מאז... לך עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ולכל נושא הכי שולי והכי זמיר יש קבוצה של טבעונים. יש קבוצה של וידועים טבעונים, יש קבוצה של מור טבעונים, יש קבוצה של טבעונים מתעניינים, טבעונים ומעוננים, טבעון אייטיז, טבעונים שאוהבים אייטיז. מי גרין, לא פה. כן, מי גרין חולש על כל הקבוצה. עכשיו אני חשבתי שאם כבר יש עשרות קבוצות מהקבוצות של זה מתפש לכם, בן אדם מכובד, לא על הבמה, אבל... אדם מכובד. אני החלטתי שאם כבר יש עשרות קבוצות מיותרות של טבעונים, למה שלא נפתח עוד 10 קבוצות מיותרות של טבעונים? אם חשבתי איזה קבוצות אפשר לפתוח, אני רוצה להגיד לכם חלק מהם. למשל, אם יש קבוצה של הומור טבעוני, חשבתי שכדאי שנעשה קבוצה של הומור טבעוני ללא בדיחות שואה. קבוצה של ניצולי שואה טבעונים, טבעונאצים, טבעונות ברייך השלישי, ויגן פרנדלי, גטוס, טבעונות במחנות פליטים, פליטים סודנים טבעונים, טבעונים שנפלטו ממערכת החינוך, טבעונות בבית ספר ביאליק רוגוזין, טבעונות בצה"ל, טבעונות בקריה, טבעונות בקניון עזריאלי, אהבה טבעונית, סקס טבעוני, גילוי עריות טבעוני, גילוי עריות טבעוני, ספרות טבעונית, טבעונות בסוואנה, טבעונים ששומעים גלגלצ, פחי תנועה טבעונים, נהגי משאית טבעונים, נהגות משאית טבעוניות, לסביות טבעוניות, טבעונים מדביקי סטיגמות, טבעונים שלוקחים תוסף ב-12, טבעונים שלא לוקחים תוסף ב-12, טבעונים שסובלים מבעיות זיכרון כתוצאה ממחסור ב-12, טבעונים שסובלים מבעיות זיכרון כתוצאה ממחסור ב-12, עוברים טבעונים, פגים טבעונים, טינג'רים טבעונים, טבעונות בגיל השלישי, טבעונות גריאטרית, טבעונות גרי, אטרית, סיסה טבעונית, מגה טבעונים, טבעונים נקרופילים, מתכונים טבעונים נטולי גלוטן, טבעונים צליאקים, אלרגנים טבעונים, טבעונים היפים, טבעונים אלרגיים להיפים, טבעונים חופרים, ארכיאולוגים טבעונים, טבעונות בעידן הקרח, כן אשרי? טבעונים בבת שבע, טבעונים בשמר במיצור, טבעונים שכבר תוצאות השם זה פשוט שש, תשע, משה, אתה לא מכבד הסכמים? אתה לא מכבד הסכמים? קרנית ששמע מיצור. טבעונות בעידן הקרח, טבעונות בימי הביניים, טבעונות בתקופת האדם הקדמון. לקטים טבעונים. ציידים טבעונים, מי כתב אחר? טבעונים שאוהבים heavy metal, טבעונים שסובלים מהרדת מתכות קטנות. טבעונים שאוהבים hair metal, טבעונים מקריחים. טבעונים שאוהבים פוסי metal, טבעונים שאוהבים פוסי.
טבעונים גאים, טבעונים גאים, טבעוניות מרקקות שפיכים, טבעונים מגלגלי שפיכים, טבעונים מגלגלים, מאצ'יס טבעונים, טבעונים שבוחשים בשוקו, אלכוהול, טבעונים שמקלפים בקוקה ובחושך, טבעונים נושכי קריות, טבעונים שלא נושכים קריות כי חומר מתחלב יד חשב האחד עלול להיות נפק מהחד. הכל עליך. טבעונים שומרי משקל, טבעונים שומרי שבת, טבעונות ביום כיפור, טבעונות במלחמת העצמאות, טבעונות במלחמת ההתשה, טבעונים שנכנסים למלחמות התשה עם קרניסטים בפייסבוק. קרניסטים, טבעונים, מי כתב את זה? טבעונים סנטולוגיים, טבעונים נפגעי כתות, טבעונים דתיים, טבעונים דתל"שים, טבעוני כיפה סרוגה, טבעונים שאוכלים ירקות, טבעונים שאוכלים ירקות כבושים, טבעונים כובשים, טבעונים נגד הקדם, מתנחלים טבעונים, טבעונים שמתנחלים בשוואר מהצמחונים. אבל הכי אני אוהב, הכי אני אוהב את הטרנד החדש של לפתוח קבוצות של שיתוף בין טבעונים, כי זה מה שיפה בקהילה הקטנה והמצומצמת שלנו, שיש שיתוף ושיש אחווה. יש לנו קבוצה של עבודות בין טבעונים, קבוצה של דירות בין טבעונים, קבוצה של שידוכים בין טבעונים, קבוצה של סקס בין טבעונים, וקבוצה של מחלות מין בין טבעונים. אתם יודעים, פעם לפני עידן הפייסבוק, שהקהילה הטבעונית הייתה עוד קטנה ומצומצמת, אז וירטואלית הייתה מתקיימת בפורום צמחונות וטבעונות באתר תוכנית. עכשיו היום, רק הוותיקים מכירים את זה. היום, כשברשת פייסבוק אין בזה כל כך צורך, הפורום הזה עדיין קיים, אני נכנס אליו. ביום כיפור האחרון, היה לי קצת משעמם ונכנס לקרוא, וקראתי שם הודעה שמישהו כתב על כך שפעילים לשחרור בעלי חיים חילצו כמה מאות תרנגולות שהיו מיועדות לשחיטה במסגרת מנהג הכוחות המזעזע, ובאמת שלא יכולתי שלא להתרשם מהנגישות ומהתוכנית במטרה של האנשים שעדיין כותבים בפורום הזה. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על תעשיית החלב. תעשיית החלב היא נוראית ויצרית ומזעזעת, אבל היא גם התעשייה שגורמת הכי הרבה נזק בריאותי. כי חלב זה אחד הדברים הכי נוראים שבן אדם יכול להכניס לגוף שלו. והכל בסדר? כן. ואחת ההשלכות שלה זה התפתחות מינית מוקדמת של ילדות. היום אנחנו רואים ילדות שכבר בגיל מאוד צעיר צומח להן חזה, מקבלות מחזור. אבל לא רק אצל ילדות, גם ילדים מתפתחים היום מינית בגיל מאוד מאוד צעיר. אני לפני כמה ימים עבדתי ליד ביומן. לא הייתה שם חבורה של ילדים בני 10 מנסים לספור סרט פורנו. באיזה עולם אנחנו חיים עם ילדים בני 10 לא יודעים שיש פורנו בחינם באינטרנט? אפרופו ילדים, יש לי אחיינית, בת 7, זה לא השם של הזגיל. אני רוצה לראות אותה מדי שבת, אנחנו תמיד רואים באוקספורד, מתאפרים, מלבישים נסיכות, לפעמים אנחנו עושים דברים שהיא אוהבת. הייתה תקופה שהייתה לו אובססיה מאוד קשה לגורים. היא כל הזמן שאלה אותי מתי לרוקי, כלב שלי, יהיה גורים. עכשיו, לא חשבתי שהיא מספיק גדולה בשביל להבין את כל העניין הזה של סירוס, ולמה זה דווקא טוב עבורו, אז פשוט ניסיתי להתחמק והסברתי לה שלא יהיו לגורים. אבל היא קשתה והיא שאלה אותי למה. אז הסברתי לה שרוקי הוא כלב ורק כלבות יכולות להבין גורים. אבל היא חכמה, שאלה אותי, אז למה בעצם שהוא לא יעשה גורים עם כלבה? אמרתי לה, כי יש לו, זאת אומרת, אין לו, הוא פשוט לא ממש יכול. אז היא אומרת, מה, הוא לא אוהב כלבות? אמרתי לה, הוא אוהב, אבל תקשיב, כשהוא היה קטן, פעם היה אצל הרופא, והרופא לקח סכין הוא פשוט לא ממש רוצה. אז היא אומרת, רגע, אז הוא אוהב כלבות, אבל לא מספיק בשביל לרצות לעשות איתו גורים. אז אמרתי לה, בדיוק, את רואה כמה חכמה, הבנת לבד. אז היא אומרת לי, אני אוהבת אותך עמית. אז אמרתי לה, אני אוהבת אותך עמודה. אז היא אומרת לי, אתה עמית? אמרתי לה, כן חמודה. למה לרוקי אין ביצים? רוקי מת לפני 9 חודשים, והיה לי מאוד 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 קשה. והיה לי משום מה מאוד מאוד חשוב לקבור אותו בעצמי. זאת הייתה חוויה מאוד לא קלה ולא נעימה, וזה גרם שוב לערער על כל העניין הזה של מוות וקבורה. כי אני כבר מזמן אמרתי לכל מי שמכיר אותי, או שאני אפוצץ אותך. אני כבר מזמן אמרתי לכל מי שמכיר אותי, שכשאני אמות אני לא רוצה שיקברו אותי, אני מעדיף שישרפו את הגופה. אבל אני לא משלה את עצמי שזה באמת יקרה, וסביר להניח שגם אצלי, כמו אצל כולם, נסתיים בטקס דתי בנאלי, ישליכו את הגוף על הבור, יגיע הרב, יקריא תפילת אל מלא רחמים עצמיים. ואחרי חודש יתקיים טקס גילוי המצבה, וזאת תהיה מצבת שי שמפוארת. ואלה יהיה כתוב. בוא נתמן עמית זד. עמית צור. עמית צור. חלאס, אושרי! בוא נתמן עמית זד. סטנדאפיסט מצליח,
תסריטאי בכיר, גבר נחשב, רק חלק מהדברים שהוא מעולם יצליח להיות. זה כתוב שם כל נתמן המצאת, בן, אח, תורם בכיר בבנק הזרע. מילותיו האחרונות היו, אם נותרה לכם טיפת כבוד כלפיי, שרפו את הגופה. עכשיו כשאני מתחיל להתאושש מהמוות של רוקי, חשבתי לאמץ בעל חיים אחר. אחריו חשבתי לקחת חתול, כי אני מאוד אוהב חתולים, אני יכול לשחק בגדול במשך שעה, לתת אותו, אבל איכשהו תמיד זה נגמר בסריטה, לפעמים גם מזהיר לי. דבר נוסף, חשבתי אולי לקחת בעל חיים טיפה פחות שגרתי, חשבתי אולי על חמוץ, אולי חולדה. חשבתי לאמץ סנאי, הבעיה בסנאים, זה שתמיד יש את הדילמה המוסרית הזאת, אם זה בסדר לקחת מהם את האגוזים שהם מטילים או לא. אתם יודעים, הרבה אנשים שואלים אותי למה אני תמיד מופיע רק בפני קהל של תיכונים. והסיבה לזה נורא פשוטה, אז את הדרך היחידה שאני מסכים לתאר את מי שיזרקו עליהם ביצים. אני רוצה לעשות עכשיו משהו שאני מאוד מאוד אוהב לעשות, וזה לדבר על עצמי. תראו, אני ידוע בקרב הקהילה הטבעונית איך אני אגיד את זה? סמל מין. אלן פה מגחך, אבל בנסיעה בדרך לפה הוא שלח אליי. שאין ברירה. כמו שאמרתי, אני סמל מין. גברים רוצים להיות איתי, נשים רוצות להיות כמוני. אני רווק מבוקש, בעיקר על ידי המשטרה. כרטיסים להופעות שלי נחטפים כמו לחמניות טריות. בכנס קוליצניה. והרבה אנשים אומרים לי, עמית, אתה ממש מצחיק, עמית, אתה חייב להתחיל לכתוב ברצינות, עמית, אתה חייב להתחיל לשים על את המכנסיים כמו שאתה רוצה מהבית. אולי זה הזמן והמקום לספר לכם שבאמת בתקופה האחרונה אני החלטתי לקחת את עצמי ברצינות, ואני כותב לתוכנית מצב אומה, חיות כפיים. כותב להם כל יום להקים בפייסבוק, לא סתם, תראו, אני החלטתי לכתוב ספר. אני התחלתי לאחרונה לכתוב ספר. הספר הזה מספר על בחורה שמנסה להתקבל את תחרות מלכת היופי, אבל לשם כך עליה להוריד 5 קילו ממשלה. אני אקרא לו דיאטת השלום העולמי. בנוסף, אני מתכוון להוציא כבר ספר שירה, אני רוצה לאחרונה בשירה. אם לא אכפת לכם, הייתי רוצה להקריא לכם כמה שירים קצרים מתוכו. כן! השיר הראשון זה שיר שכתבתי על ההתמכרות שלי בפייסבוק, אני בטוח שמוכן תוכלו להזדהות. לא בקטע שאתם גם מחכים, בקטע שאתם סובלים מההתמכרות שלי. זה עולה ככה, כשהאינטרנט מת ובסמארטפון אין קליטה, אתה מרגיש שאתה מתחיל לאבד שליטה. אתה יכול להפסיק מתי שרק תרצה, זה לא שאתה חוק, אבל הידיים רועדות עכשיו בקטע לא ברור. כשהאינטרנט מת והמחשב לא שימושי, זה מצב ממש ממש טיפשי. וזה לא שאין לך דברים טובים יותר לעשות, שיגרמו לך כיף. אבל בדיוק חשבת על סטטוס מבריק ואתה חייב לשתף. כשהאינטרנט מת זה ממש מעצבן, אתה מחליט שזה זמן טוב לבקר את השכן. כשהאינטרנט מת ולעולם אין לך גישה, זה לא ממש אכפת לך שהוא עבריין ממושה. אתה דופק בדלת פעם, פעמיים, הוא פותח עם חיוך רחב ובליטה במכנסיים. אתה מבקש להשתמש במחשב שלו למרות שאתה קצת חושש, אבל אז אתה מגלה שכבר 3 שנים דרך הרשת שלך הוא גולש. והשוטרים מחכים לך על מפתן הדלת. אתה מנסה להסביר להם שזה לא אתה, שזה סיפור מדהים. למרות זאת הם עוצרים אותך בחשד להורדת תמונות של ילדים. התנאים בכלא לא רעים, אתה לא מתכתב, פעם ביום אפילו יוצאים לטיול בחצר. השותף לטח קצת מלחיץ, אבל לפחות יש אינטרנט עכשיו. עמית זד, אז צ'קט אין כלא מעשייה, הוא יזמו שקצר. אומרים לי שאני מכור לפייסבוק, שאני יותר מדי משתמש עכשיו. תראו, אני מודה שאני משתמש הרבה, אבל המרחק מפה ועד מכור מאוד גדול. נכון שהייתה את הפעם מי שהיה שקע חשמל אחד פנים לחדר וסבתא הייתה צריכה להסתדר 10 דקות בלי מכונת הנשמה, אבל מפה ועד מכור, אחרי השיר הבא נראה הפלוט שברח, ומפה זה רק הולך בניין גבוה יותר. או בשמו האלטרנטיבי, בלדה למאיר הדיס. כשהייתי פרפר הייתי זך, למצוא לי פרפרית הייתי מברך, מצאתי אהבה, מצאתי אותה. אבל אז, הוא ברח. ברעיון עבודה היו לי סיכויים.
הנתונים, היו לי את כל הנתונים המתאימים. המראיין היה לי כל כך נחמד, האגו שלי פרח. אבל אז, הוא ברח. הגעתי לפסגה, הייתי גדול, אהבתי אותך, את הייתי הכל. את היית יפה כל כך, אבל אז, הוא ברח. נכנסתי לחדר, רק אני והציץ. עכשיו, כבר לא אכפת לי להפליץ. הרגשתי שכלום לא יכול לעצור אותי, אני תותח. אבל אז, הוא בא, פח. שיר אחרון, אני רוצה להקדיש אותו לכל הרומנטיקנים שבקהל, ונקרא, את רוצה שיר? את רוצה שאני אכתוב לך שיר, שיר אהבה, שיר שיביא לך כבוד וגאווה? שיר שירגש אותך, שיעשה לך טוב, שיר שיגרום לך ללכת זקופת חזה ברחוב? אני יושב מול הדף עם העט ביד, שיר אהבה לא כותבים לכל אחד. זו צריכה להיות מישהי מיוחדת, מישהי שתתאים. כואבת לי הבטן ואני רץ לשירותים. אני לא מצליח לכתוב לך שיר ואני כבר ממש מתעצבן. אני יושב עכשיו על האסלה מחרבן. יצא לי גוש גדול, לא משהו מיוחד. אני מקווה שתאהבי אותי לעד. אכלת ארוחת ערב, היה מאוד טעים. את ואני נהיה ביחד לעולמים. אכלתי סנדוויץ' ואכלתי גם סלט טורקי. אבל אז הכל עלה למעלה והתחלתי להקשיב. הזמנתי אותך אליי הביתה לארוחה, ניסיתי להתחמק אחרי לא הצלחה. הכנתי ארוחה רומנטית עם מראש ויין. ניסיתי לכתוב לך שיר, אבל נשבר לי הזין. קיבלתי את האור בחדר שררה על התא, הורדנו את הבגדים ונכנסנו למיטה. אני חייב לציין שבסקס די מוצלחת, במקום לקבל שיר, קיבלת. השיר הזה מוקדש למישהי מאוד מאוד ספציפית. אולי את עדיין לא יודעת מה זה קלמידיה, אבל את תרגישי בתסמינים תוך כמה שבועות. תראו, רוב ה... דרך אגב, זה לא מבוסס על סיפור אמיתי, אני בטול. רוב הוויכוחים שלי, אני מניח שגם שלכם, עם אנשים לגבי טבעונות, נוגעים להיבט המוסרי. אבל יש שני סוגים של אנשים שלא מתווכחים בכלל על העניין המוסרי. והסוג הראשון, הם אלה של... כאמור, הם לא יתווכחו איתכם, הם לא יתווכחו איתכם עם עצם האכילה של המוסרים, פשוט ינסו לחפש איפה אתם לא מוסרים, איפה אני לא מוסרי. כי אני לא מכנה מלאים ברחוב, ואת החולצה שלי תפרו בסוואץ' או בסין. הם לא משתפו את הסוואץ' של השבוע המצליחה. ואני הורג יתושים. עכשיו תראו, האמת היא שאני לא הורג יתושים, אני לא יודע מה איתכם. יתושים פשוט כמעט אף פעם לא רוצים אותי. כשזה כבר קורה, זה במקומות הכי יזויים בגוף. מישהו פעם נקעת לו פתמה? כי זה באמת מקום נוראי. מה שקורה זה שהיא גדלה ומתנפחת, והיא מאבדת לגמרי פרופורציה ביחס לשתיים האחרות, כי זה לא נראה. הסוג השני הם הדתיים. הדתיים אין אצלם ויכוחים, מוסרי, לא מוסרי. הם מבחינתם, אלוהים אמר, end of story. אתה שואל אותם, איפה אלוהים אמר? בספר קהלת, מותר האדם מן הבהמה. ואז אני מפתיע אותם. אני אומר להם, אתה ידעת שהמשפט מותר האדם מן הבהמה. מסתיים במילה עין, מילה אחת שמשנה את כל המשמעות של המשפט, אין מותר לאדם מן הבהמה. והם מופתעים, כי הם לא ידעו את זה. כמו ש... בדיוק, סליחה, בדיוק כמו שרוב האנשים לא יודעים שהמשפט בתי הקברות מלאים באנשים שלא היה להם תחליף, מסתיים במילה גבינה. מודעים למה שקורה בתעשיות ולא עוברים לטבעונות. וגם היום, עם כל החיקויים והתחליפים שיש, זה נורא נורא פשוט. במקום שניצל מתרנגולת יש שניצל מסייטן. במקום חלב פרה יש חלב סויה. במקום די בחלב בימול יש טופו ברוטף סויה. לא בעיה מצד תחליף. אתם יודעים מה מצחיק אותי? נורא מצחיק אותי לראות תמיד את הרשימת אנשי קצר. אנשי קצר, כן. אנשי קצר אצל טבעונים בטלפון. את רשימת אנשי הקשר אצל טבעונים בטלפון. כי מה שקורה ברגע שאנחנו הופכים לטבעונים, מאבדים לגמרי את הזהות שלנו, את שם המשפחה שלנו. מה זה? פתאום יש לכם חסר, כל מיני שמות מוזרים. אבל לא התכוונתי לזה, התכוונתי לאנשים שעדיין קוראים לעצמם בשמם המקורים, אבל בטלפון הם מופיעים עם שם משפחה טבעוני או עם שם שמתאר את המקום שבו הייתה במתחם. אני אקריא לכם את רשימת הטלפונים שלי בשביל להמחיש. מנחם קפלן טבעוני. סמרין השווארמה הצמחונית. יואב אנונימוס. מיטל ויגן פרנדי. סתיו לוי לא לענות. אתם חושבים שאני צוחק, אבל ככה היא רשימה. יש גם ערן מצד הגאווה. בסוף זאת איש שלא עונה לי אותו. ערן מצד הגאווה. ערן מצד הגאווה. ערן גריינדר. עקמתי גריינדר. לסיכום.
לשכנע פה מישהו, מי שרוצה לראות עוד פעם כל שיכנע לפסיכיאטר שלו ויבקש שאני לא תמיד עכשיו תבורים, תהיה עוד הופעה בשבוע הבא בפיגינפסט ועוד הופעה במרקם בתחילת נובמבר, אני אעדכן. לסיכום, אני רק רוצה ברשותכם להגיד, אחרי כל הצחוקים, כמה מילים ברצינות. אנחנו נאבקים למען שיעורם של בעלי החיים, וזה מאבק ארוך וממושך, וקשה להגיד שרואים את האור בקצה המנהרה, ולכן חשוב שנהיה חזקים ושלא נאבד תקווה, ושנזכור תמיד את המשפט המפורסם של גנדי שאמר, קודם הם מתעלמים ממך, אז הם צוחקים עליך. אחר כך הם נלחמים בך, ולבסוף... זה לא עובד ככה, אין אפינדים. לבסוף אתה מגיע לבית חולים משברים בכל הלוח. שכחת לספר על היהודית נאות, בדיחות. אני רוצה שתספר מה אימא שעושה לו.